שלום לכולם, היום יש לנו שיעור על חיבור וחיסור שברים ומספרים מעורבים. אז בואו נתחיל. אתם מוזמנים בכל שלב לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את התרגילים האלה. הרי זה חזרה, אז תראו אם אתם יודעים לענות, אם לא, למה. ובואו נתחיל. אז ככה, יש לי פה תרגיל, 2 ו-3 רבע ועוד רבע שווה למה? אז 2 ו-3 רבע, אני יכולה לפרק 2 ועוד 3 רבעים ועוד רבע. נכון? זה 2 ו-3 רבע. אז מה אני יודעת? זה שווה ל-2 ועוד מה? כמה זה 3 רבע ועוד רבע? מה זה בכלל 3 רבעים? אז לקחתי פה את השלם, אתם רואים? זה השלם. כן? השלם. מה זה השלם? 4 רבעים. 4 רבעים זה השלם. 3 רבעים זה אומר שלקחתי 3 מהם. זה 3 רבעים. ומה זה רבע? לקחתי אחד מתוכם. רבע. זה הרבע. וזה 3 רבעים. למה כתבתי את השלם כ-4 רבעים? כי אם יש לי שלושת רבעי ועוד רבע, אז אני יודעת מה זה הארבע האלה במכנה. המכנה הרי שווה ל-4. 4 אומר לי שלקחו את השלם וחילקו אותו ל-4 חלקים שווים. מה זה שלושת רבעי? בחרו 3 מתוך אותם 4 רבעים. מה זה רבע? לקחו 1 מתוך אותם 4 רבעים. כן? אז כמה זה שלושת רבעי ועוד רבע? יפה, מי שאמר 1 או 4 רבעים צדק. וזה שווה ל-3, זאת התשובה. אתם רואים, הבאתי לכם כאן את ציר המספרים, כדי להראות לכם שאפשר לעשות את זה גם בצורה של שבר מספר מעורב. זאת אומרת, אני לוקחת את ה-2 ו-3 רבעי, והופכת אותו למספר מעורב, איך? 4 כפול 2 ועוד 3, נכון? למדנו את זה. 4 כפול 2 זה 8, 8 ועוד 3 חלקי 4. וזה שווה ל-11 חלקי 4. נכון? אבל ל-11 חלקי 4 אני צריכה להוסיף עוד רבע. אז יש לי מכנה משותף שהוא 4, 11 ועוד 1 זה 12, ואני יודעת ש-12 חלקי 4 זה מה? יפה, 3. אז בדרך אחרת, שזאת קיבלנו את אותה תוצאה. ואתם רואים, אני הבאתי לכם כאן את ציר המספרים, אתם יכולים לעשות את זה גם על ציר המספרים. פה חסר לנו את ה-11 חלקי 4, וכאן חסר לנו את ה-3, כן? ואז היה לנו ככה, 1, 2, ו-3 רבעים. זה רבע אחד, רבע שני, רבע שלישי. אז זה 11 חלקי 4, ועוד רבע, שזה היה 12 חלקי 4, שזה 3. יפה, בואו נעבור לתרגיל הבא. יש לנו תרגיל כזה, שתי חמישיות ועוד שליש. אז כיוון שכאן, לעומת התרגיל הראשון, המכנים שונים, הם לא שווים. מה שאנחנו צריכים לעשות כאן זה למצוא מכנה משותף, נכון? איך נמצא מכנה משותף? מה הקשר בין 3 ל-5? אין. אז מה שאנחנו עושים זה 5 כפול 3, נכון? שמה זה? כמה זה? יפה, 15. אז כמה פעמים 5 נכנס ב-15? 3 פעמים. 3 כפול 2. ועוד כמה פעמים 3 נכנס ב-15? 5 פעמים. 5 כפול 1. וזה יהיה שווה, 3 כפול 2 זה 6, כאן זה 5, אז 6 ועוד 5 זה 11, והמכנה המשותף הוא 15. נכון? ואני רציתי להראות לכם שאפשר לעשות את זה גם, לפתור את התרגיל הזה גם בצורה של סרטוטים. כאן יש לי שליש. פה גם יש לי שליש. וגם זה שליש. זה חמישית. אתם רואים? צבעתי כל חמישית בצבע שונה.
נכון, זה חמישית, חמישית, וגם זאת חמישית, וזו גם חמישית. עכשיו, מה עשיתי? לקחתי כל חמישית וחילקתי לשלושה חלקים שווים. לקחתי כל שליש וחילקתי לחמישה חלקים שווים. ואני רואה, מה אני רואה? אתם רואים, אם אני מעבירה כאן קו דמיוני, אני רואה שמה? יש לי פה שתי חמישיות. אמרו לי שתי חמישיות. מה זה שתי חמישיות? זה חמישית ועוד חמישית. חמישית ועוד חמישית זה שתי חמישיות. השתי חמישיות זה כל הקטע הזה. זה שתי חמישיות. ועוד שליש. מה זה השליש הזה? אני רואה שהוא זה, שליש. נכון? בואו נספור את המספר המלבנים שיש לנו כאן. זה 1, 2, 3, 4, 5 ועוד 6, 7, 8, 9, 10, 11. אתם רואים? 11, הנה, במונה, חלקי 15. סך הכל לקחו את השלם, לקחנו את השלם וחילקנו אותו ל-15 מלבנים שווים. וזה ההסבר למה אנחנו עושים את זה בצורה כזאת. אז בואו נעבור הלאה לתרגיל האחרון. השלימו את השברים החסרים. יש לנו פה מספר מעורב. 2.25 פחות מה שווה ל-1.75. אז אנחנו יכולים להסביר את זה בשני אופנים. יש לנו כאן, פה יש לנו 2.25, כן? זה 2.25. איך אני יודעת? 2.25, אני הופכת אותו ל... זה מספר מעורב, שאני הופכת אותו לשבר, אז 2 כפול 4 זה 8, ועוד 1 זה 9. 9 חלקי 4. הנה, אתם רואים? כאן, 9 חלקי 4. אז יש לי 2.25, פחות מה? ייתן לי 1.75. 1.75 זה רבע ועוד רבע ועוד רבע, 1.75 זה זה. פה יש לי 1.75. אז אני רוצה לדעת, כאן, כמה נשאר לי, נכון? זה מה שנשאר לי, פה. כן? זה 2.25. פחות מה, זה הסימן שאלה שלי, ייתן לי 1.75. אז אני רואה שיש לי פה רבע אחד, נכון? ופה עוד רבע. אז רבע ועוד רבע. כן? כמה זה? שני רבעים. אז אם במקום סימן השאלה הזה אני יכולה לכתוב 2.25 פחות שני רבעים שווה ל-1.75. בואו נהפוך את זה לשבר... לשברים, את המספר המעורב, אנחנו יכולים להפוך לשבר. אז 4 כפול 2 זה 8, ועוד 1 זה 9, 9 חלקי 4, פחות 2 חלקי 4, שווה למה? 1.75, ונהפוך ל-4 כפול 1 זה 4, ועוד 1 זה 7 חלקי 4. 9, 7 חלקי 4. 9 פחות 2 זה 7, והמכנה המשותף זה 4. בסדר? ברור? אז מה אמרנו? אמרנו שכל זה, זה 2.25. זה 1.75. ומה שאנחנו מחפשים זה את כל הקטע הזה. כן? אז איך עושים את זה? לוקחים את 2.25, מפחיתים ממנו את 1.75, ומוצאים למה זה שווה. וזה יהיה סימן השאלה שלנו. נכון? אז אמרנו 2.25, אמרנו שזה 7 חלקי 4, לא, 9 חלקי 4, פחות 1.75, אמרנו שזה 7 חלקי 4, וזה שווה לסימן שאלה. בואו נפתור את זה. 9 פחות 7 חלקי 4, זה שווה לשני רבעים. זאת התשובה שלנו, שני רבעים. זאת אומרת, במקום... סימן השאלה, נכתוב שני רבעים. תשובה. בסדר? יופי.
אז להתראות בשיעור הבא.